היי, שלום לכם וברוכים הבאים, מה נשמע? אני שמח שהצטרפתם אליי לסרטון נוסף. היום אני מכין אומלט. מה זה אומלט? זה בעצם חביתה עם ניחוח צרפתי, אבל חביתה מושקעת. חביתה שאפשר לשלב בה גבינה צהובה מגורדת, פטריות, פטרוזיליה, עירית, בצל, גבינות מסוגים שונים, גבינות מלוחות כמו חמד, גבינה ברינזה וכיוצא באלה. בואו תראו מה אני החלטתי לעשות איתה, ואחרי זה תעשו כמיטב דמיונכם על אותו בסיס, כן? Okay, יש לי כאן חופן של פטרוזיליה, אני קוצץ לו את הקצוות וזורק. חותך אותה דק. הכמות של הפטרוזיליה תלויה בכמה ביצים אתם מכינים, אני מכין כאן עם 3 ביצים. יש לי כאן גם עירית שומית, שגם היא, יש לי כמה גבעולים שחתכתי, נגדל אצלי בחצר באופן ספונטני, אני אפילו לא משקיע בזה כלום. וזה ירק נהדר, עם טעם של בצל, והוא גדל כל השנה. אז יש לי פה 5-6 גבעולים, ניתן לקנות אותם גם בסופר. עכשיו, נזיז את זה רגע. יש לי כאן 3 ביצים. יש לי כאן חופן של פטריות. רצוי פטריות טריות, במקרה שלי זה פטריות מקופסה, כאילו היו לי טריות. אז אם אתם משתמשים בפטריות שמפיניון מקופסה, פשוט תשטפו אותם טוב, להוציא מהם את הריח. נוסיף אותם גם. יש לי כאן, כמו שאמרתי לכם, גבינות מגורדות מסוגים שונים, בערך 4-5 כפות. אני גם את זה מוסיף. ואני מוסיף את החופן של העירית והפטרוזיליה שקצצתי כאן יחד איתכם. מוסיף מעט מלח, בערך חצי כפית, אולי פחות, שליש כפית מלח, וטיפונת פלפל שחור, ממש קצת. עכשיו אני משקשק את הכל ביחד, אז אני מקבל מסה אחידה. שוב, אפשר לעבוד כאן כיד הדמיון הטובה עליכם. זהו, לא צריך יותר מדי לערבב. עכשיו, מה שחשוב, זאת שכחתי משהו כמו שמנת מתוקה, משהו כמו 3 כפות בערך. אם אין לכם שמנת מתוקה, אפשר לעשות את זה גם עם חלב. טעם יהיה פחות עשיר, אבל זה ממש לא נורא. שוב נותנים קצת ערבוב. זהו. עכשיו, מה שאני אומר לכם זה חשוב להצלחה של האומלט. לוקחים מחבת, שמים 2-3 כפות שמן, אבל מה שחשוב ביותר זה להביא אותו לחום. רגע, יש לנו בעיה כאן עם הזה, תכף נסדר את זה. מה שאני אומר, שמה שחשוב זה שהשמן יהיה חם מאוד. למה? ברגע שהשמן חם, הביצה לא תתפס בתחתית. גם אם זאת מחבת לא הכי הכי, ולא עם טפלון ולא נונסטיק, ברגע שהמחבת חמה מאוד, החלבון מתקרש ולא נתפס,
לא מתקרש, נקרש מהר יחסית, והוא לא נתפס לתחתית שלה, ואז הביצה יוצאת מושלמת, אוקיי? תכף נחכה שהשמן יתחמם. אל תביא אותו ממש לרתיחה, אבל קצת לפני זה. אוקיי, השמן יתחמם, ואני יוצק פנימה את כל המסה. עכשיו העבודה היא תוך כדי הנאה של המחבת מצד לצד, וזאת על מנת שהביצה תתחמם מכל הכיוונים. תראו, זה כבר נראה יפה. אני ממשיך עם הניעורים האלה, תוך כדי אני מתחיל לחשוף את השוליים, לוודא שהם לא נתפסו לי. אוקיי, עכשיו הצרפתים מכינים את זה בצורה כזאת שמגישים את זה שחלק מהביצה חיה. אנחנו לא רגילים לעניין הזה, אז גם לא נעשה את זה כאן. עכשיו עם המרית אנחנו פשוט תכף נקפל לאמצע. תראו, אז הנה אני כבר יכול לעשות את זה. אני מקפל צד אחד לאמצע, אפשר להזר טיפה עם היד השנייה. אופ, נתבקע לי, עשיתי את זה קצת מוקדם מדי כנראה. תן לה עוד קצת זמן. תראו איזה צבע יש, יפה יש לה בתחתית. עכשיו אני עושה את זה גם על צד השני, לכיוון המרכז. אפשר טיפה להנמיך את הלהבה. ואני נותן לה להתבשל ככה עוד איזה דקה או שתיים. אפשר גם להפוך את זה לצד השני. ניתן לזה עוד כמה שניות של טיגון. לעשות את הדבר הבא תוך כדי, ופשוט להפוך לצד השני ולהגיש שוב לצד הזה, ואז אנחנו מוודאים שהאומלט אפוי היטב מכל הצדדים. שוב, אני מדבר על אחיך הישראלי המצוי, כי הצרפתים אין להם בעיה לאכול את הביצים נאות. ואכן קיבלנו אומלט נאה. אתם רואים שזה בכלל לא הפריע לו, זה שהוא התפרק קצת קודם, זה ממש לא נורא. וזהו, ויש לנו אומלט נפלא, ריח נהדר, משקר, מדהים. וככה מגיע לסיומו עוד מתכון. נכבה את האש, נעביר לצלחת ונתענג עליו. אז תודה רבה לכם על הצפייה באומלט הישראלי שלי, ואתם מוזמנים להכין בעצמכם גם. תודה, ולהתראות במתכונים הבאים.